אז גיליתי שפספסתי איזה שתי שאלות בפייסבוק, אז בואו נעשה אותן. שוב, אני מקווה שהייתם מזכירים לי, אם לא הייתי מגלה את זה לבד. כן, זה... אוקיי, אז יש את השאלה הזאת. אוקיי, אז ייצוא בעזרת יוצרות, כמה פתרונות יש למשוואה הזאת כש-T1 שונה מ-T2? בסדר, אז קשה לדעת מה לעשות עם T1 שונה מ-T2. יש הרבה אפשרויות, אז בואו ניקח את כל האפשרויות, כל הפתרונות הטבעיים. אבל רוצים את זה דווקא ביוצרות. עדיין אני חושבת שניקח את כל הפתרונות הטבעיים ונחסיר את אלה ש... אז כמה פתרונות יש? T1 ועוד T2. שווה 10, ככה ש-T1 שונה מ-T2. אז שוב, אנחנו שימו לב שיש בסך הכל, יש סך הכל, יש כמה אפשרויות, כן, בלי ההגבלה הזאת, יש כמה אפשרויות יש, כן, כמה פתרונות יש למשוואה, שלמים טבעיים כולל 0, אז זה כמו חלוקת 10 כדורים זהים לארבעה תאים, שזה 10 ועוד 4. אני אעשה פאוס כדי אפילו עושה לי קצת בעיות. בסדר, אז סך הכל יש 10 ועוד 4 מינוס 1, מעל 4 מינוס 1, יש פתרונות למשוואה, ואנחנו עכשיו נחסיר מתוך זה את כל הפתרונות שבהם T1 שווה ל-T2. נחזיר את אוסף הפתרונות של המשוואה, שני T 2 ועוד T3 ועוד T4 שווה 10. נכון? אם T1 שווה ל-T2, אז זה מה שיש לי. יש לי פעמיים T2, אז אם אני אמצא את המספר הזה ואחסיר אותו מהסך הכל, זה יהיה הפתרון. עכשיו רוצים את זה בעזרת יוצרות, אז אני מזכירה שהסוגריים זה התאים, יש לנו 3 תאים, והחזקות זה כמה כדורים אפשר בתא. אז החזקות פה הן זוגיות. שני אלה זה 1 ועוד x ועוד x בריבוע וכולי, שזה כמו 1 ועוד x בריבוע ועוד x ברביעית כפול 1 חלקי 1 מינוס x בריבוע, שזה כמו 1 ועוד x ועוד x בריבוע וכולי כפול סכום n מ-0 עד אינסוף של, כן, זה n ועוד 2 מינוס 1 מעל 2 מינוס 1, זה נכון שזה n ועוד 1 מעל 1, שזה פשוט n ועוד 1 x בחזקת n, אני רשמתי את זה ככה. אז בסדר, אז כן, אפשר להגיד שזה, אולי זה כבר עוד שלב. 1, רגע, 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 השתחל פה מישהו לא שייך, 1 ועוד x בריבוע ועוד x ברביעית כפול סכום n מ-0 עד אינסוף של n ועוד 1 מעל 1, שזה מספר אפשרויות לבחור איבר אחד מתוך n ועוד 1 איברים, שזה פשוט n ועוד 1 כפול x בחזקת n. אז בטור הזה המקדם של x בחזקת n הוא n ועוד 1, זה יחסית פשוט, לא כל כך משנה, אפשר גם ככה. ואנחנו רוצים מה? אנחנו רוצים את המקדם של x בעשירים בסיפור הזה. אז בואו נתחיל עם הקומבינציות. אם אני לוקחת פה 1, שזה x בחזקת 0, אני צריכה להוסיף פה, להכפיל ב-x בעשירים. אז יש לי 10 ועוד 1, שזה 11. ועוד. אם לקחתי פה x בריבוע, אני צריכה להכפיל ב-x בשמינית. אז המקדם של x בשמינית הוא 8 ועוד 1. אם לקחתי פה x ברביעית, אני צריכה פה להכפיל ב-x בשישית. x בחמישית, אני צריכה להכפיל ב-x... רגע, x ברביעית, x בשנייה, x ברביעית, x בשישית אמרנו. x בשישית אני צריכה להכפיל פה במקדם של x ברביעית, שזה 5, x בשמינית, המקדם של x בשמינית זה 2, ועוד 1. מה אני עושה? x בשמינית, נשאר לי פה x בריבוע, להכפיל ב-x בריבוע, המקדם של x בריבוע זה 3, ואם יש לי x בעשירית, אני צריכה להכפיל במקדם של x בחזקת 0, המקדם של x בחזקת 0 זה 1. בסדר, אז זה המקדם של x בעשירית. הלאה. היה לדעתי עוד משהו שפספסתי, הנה, זה. פתרון שאלה מספר 1. אוקיי.
בסדר גמור. אז הוכיחו בדרך השלילה שעבור קבוצות A, B ו-C, A חיתוך עם B מוכל ב-C גורר ש-B מינוס C מוכל ב-A קונטיות. אז להוכיח. אז להוכיח בדרך השלילה, זה בלי קשר, זה די מתבקש שזה יהיה שלילה, A חיתוך B מוכל ב-C גורר ש-B מינוס C מוכל ב-A משלים. אז הוכחה בדרך השלילה. נניח בשלילה, כן, נניח ששמאל לא נכון, ונראה שזה גורר שימין לא נכון. אז נניח, כן, וזה שקול, כן, כי אם ימין גורר את שמאל, כאילו, אם שמאל לא נכון, אז ימין לא נכון. כן, זאת אומרת, אם ימין קרה, אז שמאל בהכרח קרה. כי אם שמאל לא היה קורה, אז ימין לא היה קורה. זה סתם תזכורת ללמה זה נכון, הפיוט הזאת. אז נניח בשלילה, ש-B מינוס C לא מוכל ב-A משלים. מה זה אומר? זה אומר שקיים X שנמצא ב-B מינוס C ולא נמצא ב-A משלים. כן, אם קבוצה אחת לא מוכלת בשנייה, אז יש בה מישהו שאין בה שנייה. אז X לא נמצא ב-A משלים. אז מה זה אומר ש-X שייך ל-B מינוס C? זה אומר ש-X שייך ל-B וגם לא שייך ל-C. נכון? כי כשהוצאתי את C, את האיברים של C מ-B, X עדיין נשאר. וגם, X לא שייך ל-A משלים. אז מצאנו X, אנחנו בשלילה של שמאל לא נכון, מצאנו X, ככה שהוא לא ב-A משלים, והוא כן ב-B, סליחה, הוא לא ב-C, לא ב-A משלים, וכן ב-B. אם X לא ב-A משלים, אז X נמצא ב-A. כן? כי כל דבר הוא או ב-A או ב-A משלים. אז מצאנו איבר שנמצא ב-A, נמצא ב-B, זאת אומרת X שייך ל-A חיתוך B, ולא שייך ל-C. מה זה אומר? זה אומר ש-A חיתוך B לא מוכל ב-C. כי מצאנו איבר שנמצא ב-A חיתוך B ולא ב-C. A חיתוך B לא מוכל ב-C. אז התחלנו מזה ששמאל לא נכון, הראינו שימין לא נכון, הוכחנו בדרך השלילה שהטענה נכונה. תהי A, קבוצה נתונה בת 10 איברים. מה מספר האפשרויות? החלוקה של הקבוצה A לשתי מחלקות שקילות. אוקיי, אז בוא נראה. יש לי קבוצה בת 10 איברים. אני בבית. A בת 10 איברים. כמה אפשרויות יש לי לחלק אותה לשתי מחלקות שקילות? אז שימו לב שכל תת קבוצה לא ריקה של A, נניח ש-A זה 1 עד 10. בסדר? לצורך שיהיה יותר קונקרטי, אז כל תת קבוצה, נניח בחרתי את 1 ו-5, אוטומטית כל השאר אני יכולה לשים במחלקה השנייה. כל תת קבוצה לא ריקה ולא לא כל A, כן? לא ריקה ולא כל A, מגדירה חלוקה לשתי מחלקות שקילות. אז ככה זה פשוט כל תתי הקבוצות של A, אבל יש כמה תיקונים שצריך לעשות. אז כמה תתי קבוצות יש ב-A? ב-A יש 10 איברים, יש 2 בעשירית תתי קבוצות. אבל מה שלא מגדיר חלוקה זה לא הקבוצה הריקה, כי הקבוצה הריקה תיתן לי מחלקה אחת, כל A. אז, וגם כל A תיתן לי מחלקה אחת, כל A. אז אני מורידה את הקבוצה הריקה ואת A, שזה שתי קבוצות. אז זה בעצם כל החלוקות, אבל יש כאן עוד איזה בעיה. כי אם בחרתי את 1-5, יצרתי חלוקה. אבל גם כשבחרתי את הקבוצה 2-3-4-6-7-8-9-10, כשבחרתי את זאת, יצרתי את החלוקה הזאת. כשבחרתי את זאת, יצרתי את אותה חלוקה. זאת אומרת, כל חלוקה נספרה פה פעמיים. פעם אחת כשבחרתי קבוצה, ופעם שנייה כשבחרתי את המשלימה שלה. אז זאת התשובה הסופית. שזה כמה? זה 2 בעשירית חלקי 2 מינוס 1. נכון? שזה 2 בתשיעית מינוס 1. אז אני חושבת שיש עוד שני סעיפים שאני אעשה אותם בסרטון נוסף, כי נראה לי מעולה.